טוב, איך אני משנה את השם משתמש של הפרופיל פייסבוק שלי כדי שאנשים יוכלו לחפש. אז ככה, זה הפיד שלי כשאני פותח את הפייסבוק. אני נכנס לפה, זה ההגדרות שלי, וכאן אני לוחץ על הגלגל שיניים הזה פה למעלה. אם זה בשפה אחרת אז זה בשפה אחרת, אבל אני לוחץ על הגלגל שיניים למעלה, תמיד שמה. ואני לוחץ על הראשון, מרכז חשבונות, זה פה על המרובע הגדול הזה, וזה מכניס אותי כאן. בדרך כלל פרופיל אחד או כמה פרופילים, ואז אני פשוט בוחר את הפרופיל שלי, לוחץ עליו, לוחץ עוד פעם על השם. לפעמים יש יותר מפייסבוק, גם אינסטגרם יכול להיות, אז גם שם משנים, ופה אני פשוט, זה השם שלי, וזה השם משתמש, שאותו יראו ב-URL. זה גם כתוב כאן, אפשר לקרוא את זה, כתוב פה לכתוב את השם משתמש, ופה כתוב שגם ה-URL משתנה. כשה-URL משתנה זה בעצם מה שאני שולח לאנשים. אז כותבים פה משהו כדי שיהיה תקין. אני למשל כותב עכשיו באנגלית. ככה. מקובל עליו. נכתוב בקטן. או מחפש, גם זה מקובל עליו, עושה סיום, ואז בעצם את זה יחפשו. עכשיו השם משתמש שלי השתנה לאנדרי רבס בקטן, ואני יכול לחפש את זה להעתיק את ה-URL. אחרי ששיניתי את השם משתמש, אני יכול לתת אותו לאנשים, ואנשים יחפשו את זה ככה. אם אתם רוצים לחפש מישהו, קיבלת שם של מישהו לחפש, פה בפיד שלי, יש לי פה את הזכוכית מגדלת כאן למעלה, לוחץ עליה וכותב את השם שקיבלתי. כותב אנדרי רבס, וזה יופיע לי כאן, ובעצם יש את השם, יש את הבן אדם, אני יכול להסתכל, לקרוא עליו ולתת לו, אם זה בעסק, לתת לו 5 כוכבים. יום טוב, בהצלחה.